בשבוע שעבר דיברנו על הנושא של תפילה, והיום אנחנו רוצים להמשיך את הנושא הזה. אז נעשה כמו מין תקציר קצר, ככה בשביל להיכנס לתוך העניין. בשבוע שעבר כשדיברנו על הנושא של תפילה, אז תקפנו את הבעיה הזו מכמה וכמה בחינות. אנחנו מתפללים הרי לא במה שיש לנו, אנחנו פוגשים את התפילה איפה שאין לי משהו, חסר לי משהו, אני מבקש, בורא עולם, אני רוצה את זה. ותפילה שהיא מגיעה על רקע של חסר, אז יש לנו כאן קצת קושי בהבנה. הרי הכל נגזר בראש השנה, כן? למשל פרנסה, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. אדם שהוא חפץ בפרנסה, אז מתפלל, ברור למה אני צריך יותר, אני צריך רוצה את זה, רוצה את זה. אז אחד משתיים, אם נגזר עליו שיהיה לו, אז הנגזר יהיה לו. אז הוא צריך להתפלל. אם נגזר שלא יהיה לו, אז מה תעזור תפילה? אז אין שום ערך לכל מה שיש בראש השנה, יום הדין. אם תפילה יכולה לשנות, אז למה יום הדין בכלל? זה דבר ראשון. אמרנו, הקדוש ברוך הוא טוב, כמו אבא, אבא שיש לו ילדים. הוא לא מחכה שהילד יבקש. האבא הוא טוב, הוא רוצה לתת לילדים שלו את כל מה שהוא רק יכול, שיהיה להם כמה שיותר טוב. והאבא לא מחכה שבן יבקש בשביל לתת לי. זה טוב לך, תיקח. האבא דוחף לו, שיהיה לך את זה, שיהיה לך את זה. הקדוש ברוך הוא אין אבא יותר גדול ממנו. אז אם זה טוב לי, אז הוא רוצה שיהיה לי את זה. למה לבקש? אלא מה זה לא טוב לי. ולכן כנראה אין לי את זה. אם זה לא טוב לי, אז כמו שהבן שלי יבקש לעשות דברים מסוכנים, אבא נושא הדבר הזה, אני אגיד לו, לא, זה מסוכן. אבל אבא בבקשה, לא. שיבקש שיצרק, זה לא יעזור, אני לא אתן לו. זה מסוכן בשבילו. אז אם זה טוב לי, אלוקים ייתן לי גם בלי שאני אבקש. אם זה לא טוב לי, אז בורא עולם לא ייתן, הוא לא רוצה שיהיה לי רע. אז מה יעזור לבקש? אז שוב, אם תפילה מגיעה על רקע של חסר, בקשה למילוי צרכים, תפילה זה נושא פה לא ברור, זה לא יעזור. אמרנו גם בשפה יותר פשוטה, יותר עממית, כשאנחנו מדברים על תפילה. אדם חסר לו משהו, אדם כואב לו הראש. לוקח כדור לא עוזר. אומר, אבא, קוצץ לי הראש, פלתי להתפלל. מה אתה עכשיו מתקשר לבורא עולם? להודיע לו שהוא כואב לך הראש? הוא יודע. לא, אני יודע שהוא יודע. אני רוצה שיקח לי את הכאב הראש. בורא עולם לא יודע שמי שכואב הראש רוצה שיקחו לו את הכאב הראש. הוא לא יודע מה אתה רוצה עוד לפני שאתה אומר לו, אבל הוא יודע מה אתה חושב. הרי יותר מזה, את הכאב ראש הזה, מי הביא לך? הוא הביא לך אותו. זה לא איזה משהו שקרה והוא יבוא לעזור. הוא עשה את הכאב ראש. אז מה התפילה? זה תפילה שהיא, סוג תפילה כזאת היא, באיזשהו מקום זה קרוב כמעט לכפירה. אנחנו מסתכלים על בורא עולם כמו אחד שלא יודע מה, לא יודע מה קורה. אני מתקשר להודיע לו, תשמע, יש לי בעיה. לא ידעתי. טוב שאמרת. הוא יודע הרי, הוא עשה את זה. כל אחד כאן, כן, כשחבר אומר לו, שמה, כואב לי הראש, אז מה הוא אומר לו? קח כדור. חבר שלך, יש לך חברים כאלה פסיכים, לא יודעים שכשכואב הראש לוקחים כדור, שזה רוצה אותך, זה המצאה של איינשטיין, שכואב הראש לוקחים כדור. לחבר אתה אומר דבר כזה, אז הוא אומר לך, תודה. לבורא עולם, מה זה התפילה הזאת? אבל ככה אנחנו מתפללים. התפילה שלו היא קשה. ואמרנו שהנושא של תפילה זה לא סתם התפילה הרגילה שכל בני אדם באשר הם בני אדם, יהודים, גויים, כולם מתפללים. אבל אצלנו ביהדות כתוב שהאבות תיקנו תפילה. אברהם תיקן תפילה, יצחק תיקן תפילה, יעקב תיקן תפילה, זה שחרית, זה מלכה, זה ערבית. מה התקנה הגדולה בתקנת האבות? מה עד האבות לא התפללו? בטח שהתפללו. ודאי שהתפללו. כולם התפללים. תשב אנושה דקה ותאמר שהוא בני אדם. תשב אנושה דקה כשברור עולם רוצה שמישהו יפנה אליו. זו רק השאלה כמה לחץ צריך להפעיל על האדם הזה, לוחצים אותו, בסוף כולם מתפללים. אין בלי להתפלל, כולם מאמינים, יהודים, גויים. אז מה פה תקנת האבות של התפילה? זה הנושאים שדיברנו עליהם ככה בגלל. תורף העניין שהסברנו, מה שביארנו זה שנושא של התפילה זה באמת, זה לא תקנו תפילה בשביל לבקש. אבל אני יודע בדיוק מה חסר לך, ואם זה טוב יהיה לך, ואם זה לא טוב לא יהיה. אלא אין מה לעשות, אנחנו לא מדברים עם בורא עולם, לא מנהלים איתו דיאלוג, אין לנו קשר איתו כשטוב לנו. אנחנו פונים אליו כשרע לנו. בורא עולם רוצה קשר איתם. בורא עולם כשהוא לוקח את עם ישראל, מוציא אותם ממצרים,
והוא מפרפינס אותם לארץ ישראל, הוא נותן להם ארץ, זבת, חלב ודבש, הכל טוב, איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, אבל עם ישראל לוקח את כל הטוב הזה ולא מתחבר דרכו לבורא עולם, אלא לוקח את זה ומתנתק עם בורא עולם. בורא עולם כמה שולח נביאים וצרות ודברים ועקיצות ומכות קטנות פה ושמה, עד שבסוף הנביאים אומרים, אם אתם לא תתקרבו לבורא מתוך הטוב, ייקחו לכם את הטוב, ואז מהרע אתם תצעקו לבורא עולם. זו הגלות. אנחנו פוגשים את בורא עולם, אין מה לעשות, תמיד כשחסר לנו, כשטוב לנו, הדבר הראשון שאנחנו שורכים זה את הבורא. זה הדבר הראשון. קשה מאוד, כשטוב לי, קשה לי מאוד להתפלל תפילה טובה. קשה. אבל כשרע לי, התפילה היא בוקעת בקלילות, ממש מהלב, מעומק הלב, התפילה היא טובה. הבקשות עניינה, עיקר התפילה זה הבקשה, אבל לא בשביל לבקש, אלא איפה שחסר לנו, איפה שאנחנו מבקשים, שם קל לנו להתחבר. אז הנוסח הבקשות, כן, בתפילת 18 יש לנו 19 ברכות, אבל הברכות האמצעיות הן בקשות, שלוש ראשונות זה שבח, שלוש האחרונות זה הודעה, באמצע זה הבקשות. הבקשות לא עניינם לבקש, בורא עולם יודע בדיוק מה חסר לי גם לפני שאני מבקש. בורא עולם מתקן את, את הברכות האלה, זאת אומרת, הברכות האלה עניינם זה, דרך בקשה קל לי לדבר איתו. קל לי לדבר איתו. זאת אומרת, התפילה היא לא בשביל לבקש, אלא אנחנו מבקשים בשביל להתפלל. דרך הבקשה אנחנו מתפללים, ככה אנחנו מצליחים להתפלל. זה הצורה שבה אנחנו, שהתפילה עובדת. אם כן, תפילה לא עניינה בקשה, לא מתפללים בשביל לבקש. תפילה עניינה וזה תקנת האבות. שלוש פעמים ביום האבות תקנו לנו פגישה עם בורא עולם. אנחנו הרי יוצאים הרי ליומיום שלנו, אנחנו עסוקים בתוך העולם, זה כל אחד הולך לדרכו, לענייניו. אנחנו שוקעים בתוך התעשה, לא תעשה, כן, תיקח לו, תיקח לנו ללכת. אברהם אבינו מתקן תפילה. תפילה ראשונה ביום זה לפני שאתה יוצא, רגע, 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 בוא נעשה סדר. אתה יוצא עכשיו, מי עושה, מה עושה, מי נגד מי, מה נגד מה, פגישה עם הבוס. לפני שאתה יוצא לדרך, תפילת שחרית. תפילת מנחה זה באמצע היום. אדם באמצע העשייה, באמצע הבלגן. תפילה קצרה, לא ארוכה, בלי הרבה הקדמות. אשר יושב בפרה ב-18. עוד הפעם, תפילה עם הבוס, איפה אתה ממוקד, אתה מפוקס, אתה יודע איפה אתה נמצא, הכל בסדר. שכחת שיש בורא, אז תזכר עכשיו. תפילת רביעית זה סיכום של כל היום, ואחר כך הולכים כבר לישון. נכים את הראש על הכרית, אחרי שסידרנו את הכל עם הבורא. תפילה עניינה עבודת אמונה. עבודת אמונה. אז מה, אז התפילה אמרנו, אם ככה יוצא שתפילה בעצם לא עוזרת לנו. כי אמרנו שאם תפילה היא בשביל לבקש, הרי מה שנגזר יהיה, מה שנגזר, מה שלא נגזר לא יהיה, אז בעצם תפילה לא תעזור. לא, תפילה ועוד איך תעזור. למה היא תעזור? כי למה אין לי? אין לי כי בורא עולם מרגיש, אני לא מדבר איתו. אני לא מדבר איתו, אני לא מתקשר איתו. אז הוא לוקח לי דברים, ואז אני נזכר שאני צריך אותו, ואז אני מתפלל אליו. אבל אחרי שאני מדבר איתו, אז בורא אומר, אתה איתי? אני באמת גזרתי על אדם פלוני שלא יהיה לו, שיהיה לו, או מה יהיה לו, איך יהיה לו. אבל אתה בעצם השתנית. על ידי תפילה אדם משתנה. ואז יוצא שהדין של ראש השנה שדנו וקבעו של האדם פלוני יהיה ככה וככה, זה כבר לא רלוונטי להיום. האיש הזה התעלה, התגדל, השתנה. הוא נהיה כבר מישהו אחר. הוא נהיה מישהו אחר, ממילא כבר זה מתבקש שהדין שלו צריך להשתנות. הכל צריך להשתנות. אז התפילה, שוב, התפילה היא לא בשביל לבקש. רק אין מה לעשות, כשמבקשים, שם אנחנו מתחברים. אבל התפילה זה בעצם דיאלוג, אדם עומד מול בורא עולם, ולכן כל ההלכות של התפילה, תפילת 18, כעומד לפני המלך, לעמוד, לא להישען. מה, בורא עולם לא שומע אותי כשאני יושב? שומע אותך גם כשאתה שוכב, הכל בסדר. זה לא בשבילו, זה בשבילך. כדי לדעת לפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים, כשאתה נפגש לפני מישהו חשוב, אתה עומד, אתה לא יושב ככה. יפה. לא מכובד, לא מכובד. אז התפילה עניינה לעורר אותנו, ובתפילה הזו בעצם אנחנו נפגשים עם הבורא ומדברים איתו. מדברים איתו. כשמדברים איתו, אז כמו שאני מגיע ויש את הצד שלי, כן, חז"ל אומרים, ויצא יצחק לסוח בשדה, אין שיחה אלא לשון תפילה. יצחק תיקן תפילת מנחה, לסוח בשדה. תפילה להעניק כי יעטוף, ולפני השם ישפוך, שיחו. זה שיחה. שיחה זה לשוחח, זה לא מונולוג, זה לא שאני מדבר, אלא בורא והבורא כמו נעלם נפקד כזה, שותק ואני ככה מדבר אליו. לא, שיחה זה לשוחח, אתה מדבר עם הבורא והבורא בעצם מדבר איתך. כי כשאנחנו מגיעים בשיחה ואומרים לבורא עולם כל הציפיות שיש לנו ממנו,
אנחנו בעצם צריכים להבין שהוא גם מסתכל עליי וגם לא יש ציפיות ממני. ואז התפילה הופכת בעצם לעבודה גדולה מאוד. זאת אומרת, אדם זה מסדר לו את כל הראש, כל היום שלו משתנה. הוא יושב מול הבורא והוא מדבר איתו. זה לא מול הסידור, זה מול הבורא. אז התפילה בעצם עניינה וזה אבות תקנו תפילה. גוי באמת מתפלל בשביל לבקש. אבל אנחנו יודעים מה אתה מבקש, מה שנגזר, מה שצריך להיות יהיה, ומה שלא צריך להיות לא יהיה, ולא יעזור שום דבר. אז אין... לא, לא בשביל זה אנחנו מתפללים. אבל בהחלט עיקר התפילה זו הבקשה, לא כי יש עניין לבקש, אלא אין מה לעשות, אנחנו בלי בקשות לא יודעים להתחבר. אז אם כן, תפילה עניינה פגישה, דיאלוג, שיחה עם בורא עולם, תפילה להעניק יהיה הטוב לפני השם ישבור שיחו. ובעצם כל הבקשות עניינם בעצם שבחים. אז אמרנו, התפילה פותחת בהשם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. עיקר התפילה, אמרנו הרי זה בקשות, זה עיקר התפילה כותב הרמב"ם. תפילה זה בקשה, תפילה לבקש. אז היה צריך להיות השם שפתי תפתח, ופי יגיד בקשותיך או בקשותיי, לא תהילותיך. אבל כשאדם מברך, כן, מבקש רפואה מבורא עולם, הרי אתה לא תבקש רפואה מאינסטילטור. כל הכבוד לאינסטילטור, הם אנשים חשובים מאוד, עוזרים מאוד, אבל לא ברפואה. אין מה לעשות. כשאתה פונה לבורא עולם, אתה מבקש ממנו רפואה, זה אומר שאתה מבין שבעצם הרפואה נמצאת לא בקופת חולים, אלא אצלו. אז הבקשה בעצם היא אינה שבח אחד גדול. רק אני משבח את הבורא דרך בקשה. כי סתם לשבח אותו, זה קשה לי. כל אחד יכול להרגיש את זה, ברופא כל בשר מפליל לעשות כמה קשה לנו לחווה. אבל כש... איך אומרים, אם היו מתקנים את תפילת אשר יצר, כשיש לנו עצירות ואנחנו מתפתלים כאבי בטן, או, איזה תפילה הזאת הייתה. הבעיה שאת התפילה הזאת ככה, אנחנו מדברים אותה אחרי שכבר... קשה לחווין. אבל כשאדם בעצם אומר, רפאינו השם, או כל בקשה שיברך עלינו, פרנסה, כל מה שהוא מבקש, כשהוא מבקש בעצם זה הודעה, הודעה והודעה שבורא עולם בידו הכל. שמפתח פרנסה לא נמצא אצלי או לא נמצא אצלו, או לא נמצא אצלו, אבל הבית שם. זה עבודה של תפילה. אז כל התפילה זה תהילות בעצם. רק אנחנו שוב, בגלל שאנחנו כאלה, איך אומרים, ממרום קוטנינו אין ברירה אלא לעשות את דרך הבקשות, אבל לא שהבקשה היא העניין. לא הבקשה היא העניין. זו התפילה. על זה דיברנו בשבוע שעבר. ולכן כשזו התפילה, פה חז"ל הקדושים הוסיפו לנו, כן? התפילה עיקרה זה תפילת 18. זה כשעומדים עשרת ברכות, רואים, תפילה תמיד זה תפילת 18. יש לנו עוד מצווה ביום, קריאת שמע. קריאת שמע, מצוות עושה דאורייתא, בשוכבך ובקומך, גם בבוקר, גם בערב. קריאת שמע זה מצווה שהיא לא קשורה לתפילה, זה עוד משהו, קבלת עול מלכות שמיים. ועל זה חז"ל הקדושים תקנו לנו ברכות קריאת שמע. בשחר מברך שתיים לפניה, ואחת לאחריה. יוצר המאורות, ואהבת עולם, ואחר כך גאל ישראל, בערב, בערבית, מתפלל שתיים לפניה ושתיים לאחריה. מעריב ערבים, אהבת עולם, גאל ישראל והשכיבנו אחרי. שתיים ושתיים. זה, ויש מצווה להסמיך גאולה לתפילה, ופה בסידור הצמידו לנו את קריאת שמע וגאל ישראל ל-18. אנחנו מצמידים את זה לזה, מחברים את זה. ולפני כן יש לנו פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה עניינם, אנחנו חיים בתוך העולם, ואנחנו בעצם צריכים להבין, להפנים, התפילה, כל עניינה זה לחיות חיים שבהם אנחנו רואים שיש בורא מול העיניים. העולם הוא, נקרא עולם הלשון העלם, העולם מעלים לנו את בורא עולם. כל מי שנמצא פה עכשיו, ושאת הולכת, למה אתה פה, מרקירה ציטי? ואיפה האלוקים בתמונה? כן, כמובן. לא, זה קודם כל הוא, אחר כך אתה. בלעדיו זה שום דבר, אין כלום בלעדיו. קשה לנו, העולם הוא מעלים, סיבה תוצאה תמיד מעלימה את הבורא. אנחנו רואים תמיד סיבה תוצאה. פסוקי דזמרה זה תהילים, תהילים זה שירה. שירה, אנחנו היום בעולם שלנו לא כך עסוקים עם שירה. לא שאין משוררים, יש לי אנשים שחושבים שהם משוררים. אבל זה לא שירה. ממש לא. כן, קחו את כל המשוררים היום, קחו את כולם בתוך קפסולה, לא נכנס בתוך פרק תהילים אחד של דוד המלך, או פרק אחד של נביא, איזה יופי. זה שירה, שירה מה ששירה צריכה להיות. כל הראשונים היו עסוקים בשירה, סתכלו הרמב"ן, אבן עזרא, כולם בהקדמות שלהם בשירים. שירה זה בעצם, אנחנו רגילים היום לחשיבה אנליטית, כל דבר לפרק אותו, רואים איזה נושא, התחלה, אמצע, סוף, מה גורם למה, מה זה,
מאוד נכנסים לפרטים, זה מאוד קר, מאוד אנליטי. שירה זה בעצם לתפוס נושא, אבל למקום רגשי גבוה יותר, רוחני. זה שירה, תודה רבה. זה שירה. דוד המלך מסתכל על העולם, וגם אנחנו מסתכלים על העולם. כן? אבל היום כולנו הגענו, עכשיו זה ערב, כולנו היום היינו ביום. מישהו שם לב שהיה שמש היום? כן, היה חם. זהו. לא יותר מזה. לא יודע, יש שמש כזו, בוא נבוער, זה. זה לא שמנו שום דבר. שאו מרום עיניכם, אומר הנביא. שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. תשתגע, תשתגע, לא, אתה דבר כזה. אנחנו לא רואים שום דבר. דוד המלך מסתכל על העולם והוא רואה. והוא כותב בשירה, וככה בהתרוממות כזאת, בעיניים של דוד המלך, העיניים הקדושות של דוד המלך עם הקולמוס הזהב שהיה לו, רוח הקודש עם הנביאים שישבו איתו ביחד, והם יושבים וכותבים את ספר תהילים. זה להסתכל על העולם דרך המשקפיים של דוד המלך. וזו חוויה, פעם ביום, מתקנים לפני התפילה, לפני שאתה מדבר עם הבורא, בוא, יש הקדמה, קודם כל בוא נפתח, תסתכל קצת על העולם, איך דוד המלך מסתכל על העולם. הטור. הוא מביא אל ברוך שאמר, ברוך שאמר זה בתחילה פסוק איזה זמרה. ברוך שאמר צריך לאומרו בניגון ובנעימה, כי הוא שיר נאה ונחמד. זה שיר, נאה ונחמד. ברוך שאמר כתוב שנפל, כגמרה מביאה, נפל פסקה מן שמיים, נפל פתק, נפל דף מהשמיים, ברוך שאמר, זה לא חובר על ידי אדם. זה משמיים ירד התפילה הזאת. שמו את זה בתפילה, פותחים את היום, ברוך שאמר, והיה עולה ברוך. תתחיל... ויש עניין להגיד זה בניגון, בנעימה, לא, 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 לא ככה. בניגון ובנעימה. והטור מעריך שם, לעולם יסדר אדם שבחו של מקום, ורק אחר כך יבקש. אז הערכה, כן, אנחנו מעריכים באלף, שיהיה ארוך את הנושא של השבח. יש שלוש ברכות ראשונות של 18, זה שבח, עוד רגע ניגע בזה. אבל עוד לפני כן, עוד לפני. פסוקי דה זמרה, שבח של בור עולם על העולם. טוב, אנחנו מסתכלים על עולם אחרת. כל עולם נראה אחרת. אגב, בברכות קריאת שמע כבר החז"ל הקדושים מוסיף עולם את הנושא של המלאכים, משרתה, כולם עומדים, משרתים, גם כן משבחים. ואז אדם, אם אדם באמת היה מסתכל בתפילה ככה, מנסה קצת להתרומם טיפה מהשגרה הזאת, שאנחנו ככה ממלאים בתוך הסידור, לא יודעים מה אנחנו עושים. אם אדם אומר, אני יושב פה למטה, ולמעלה המלאכים איתי ביחד. כל הבריאה כולה, עכשיו כולם ביחד, משבחים את בורא עולם. זה מקהלה ענקית שאנחנו, כל עם ישראל ביחד, פה, פשוטים לה, כל המקומות, כולם ביחד, כן? וקדושים בכל יום יעללו חסלה, הקדושים זה בני ישראל והמלאכים. המלאכים למעלה, ואנחנו למטה, ומה שאנחנו גם הם אומרים, קדוש, קדוש, כולם ביחד עכשיו משבחים. זה מרומם אותנו, זו תפילה. ואז מגיעים ל-18 זה הליבה. אתם זוכרים, דיברנו, הבנו את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר, שעיקר התפילה זה הבקשות, כמו שאמרנו מקודם, אבל מצד שני אומר הרמב״ם, בבקשות אפשר להוסיף כמה שרוצים, כי האדם יכול להתפלל כל היום, לא רק שלוש תפילות, כמה שהוא רוצה אפשר להתפלל, אין מגבלה. אבל בשלוש ברכות ראשונות ושלוש אחרונות, וככה זה גם נסתק בשולחן ערוך, כתוב שאסור להוסיף עליהם ואסור לגרוע מהם. מה שכתוב בדיוק, אל תוסיפו מילה. כשאומרו לי דבר, בזה אל תיגע, בזה אל תיגע, אני עכשיו מרגיש שזה העיקר. אבל מצד שני אנחנו אומרים שלא, הבקשות זה העיקר. למה? אז איך זה מסתדר בדיוק? אבל זה מאוד פשוט. אנחנו באים לבורא עולם, וזה העניין שאדם צריך לסדר שבחו של מקום לפני שהוא מבקש, לפני הבקשות, לסדר שבחו של מקום. למה? מכיוון שאמרנו, תפילה זה עניינה עבודה של אמונה. אמונה, סדר את הראש, בדיוק, מה, מי נגד מי, מה נגד מה, בדיוק. כן, כמו שאדם מגיע למקום עבודה חדש, לוקחים לו איזה מישהו שמסתובב איתו מה קורה, זה השומר. יש לו בגדים יפים, אבל זה הבטחה. זה המנכ״ל. הוא השלוח, אבל אל תיבהל. זה ככה הוא, אבל הוא המנכ״ל. אליו שומעים. זה ככה, ההיפו, זו המזכירה, כוס קפה בפינאי. עושים כולו תמונה, סדר, מה יש? לסדר שבחו של מקום, אנחנו באים לדיאלוג לא עם ראש העיר, ולא עם ראש הממשלה, כל הכבוד להם, כן? לא עם נשיא ארצות הברית, אלא עם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל, לפני מי אתה עומד? יש לך מושג עם מי אתה הולך לדבר? אז לפני שאתה מבקש, נכון שאנחנו פוגשים את הבורא הכי קרוב דרך הבקשות, כל שחסר לי, שם אני קל לי, קל לי, לוחץ חזק. אבל לפני זה, רגע, אבל לפני מי אתה עומד? אתה מדבר עם מישהו. אז כדי שזה באמת לא יצא עקום, אלא יצא כמה שיותר מדויק ונכון, אז קודם כל בוא נעשה סדר לפני מי אתה עומד.
שלוש ברכות ראשונות זה לא הבקשות, שם זה מסדרים שבחו של מקום. וזו עבודה גדולה ללמוד, ממש כל מילה בדקדוק גדול. ולכן שם כתוב שחייבים גם לכוון. כי אם אנחנו לא מכוונים נכון בשלוש ראשונות, אז כאילו אתה לא יודע לפני מי אתה עומד בכלל, אז ביקשת, אולי ביקשת, ביקשת מכל הלב, אבל לא מהאישות הנכונה. כמו שהרבה חילונים מגידו לך שהם לא מאמינים באלוקים. תגיד להם, שאל אותם, אז מה זה אלוקים? מה זה אלוקים? אז אתם מדברים. אז כל אחד להגיד לך איזה בבלת, מה זה אלוקים אצלו? אתה יכול להגיד לו בצורה פשוטה, באלוקים הזה גם אני לא מאמין. אתה צודק, אתה לא מאמין בו גם אני לא. אם הזקן, לא מאמין. אלוקים זה משהו אחר, אז מה זה? מה זה? על מה אנחנו מדברים פה? עם מי אתה מדבר? בעולם מדברים איתו, אז קודם כל, עם מי מדברים? בדבר הזה זה מאוד מדויק, אפשר פה לשחק, לא מוסיפים ולא גורעים. חזל תקלו בדיוק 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 מה להגיד. שלוש ברכות ראשונות לא משנים, לא נוגעים. לא כי זה עיקר התפילה, אלא פה בעצם אנחנו מציירים את מול מי אנחנו עומדים, כי זה דיאלוג, מדברים עם, מדברים אל, והוא מדבר אליי. אז מי זה? מה זה? אז לפני, אמרנו, לפני אנשי כנסת הגדולה, לפני תחילת בית שני, אז כל יהודי הפחות שבפחותים ידע לכוון בכוונות האלה. הספרתי לכם פעם, שהיה פעם באירופה לפני, בזמן הגויים. היה דיבוק, היה כמה דיבוקים, אחד המפורסמים שבהם. אז התכנסו הרבה מקובלים לפני 200 שנה, יש לנו מושג, מה זה? לעשות לו ביקש מאוד שעשו לו תיקון. ישבו איתו, עשו לו תיקון. אז באמצע הוא התחיל לצחוק. אז הוא אומר, למה אתה צוחק? אז הוא אומר להם, אתם עושים צחוק ממני. הוא אומר, אתם יודעים מי אני? הוא אומר, הנביא זכריה, יש שני נביאי זכריה. יש נביא זכריה אחד שזה שלושה בנביאים אחרונים, נגעי זכריה ומלאכי. אנשי כנסת הגדולה, תחילת תקופת בית שני. אבל היה הנביא זכריה, זכריה בן יהוידע, שהוא היה כהן גדול והיה נביא, והוא נרצח בבית המקדש ביום הכיפורים. על אורגם, במקדש השם, כהן ונביא, משהו שם כזה כתוב מגילת איכה. רצחו כהן ונביא, שם ישמעו. אז אומר להם, כשרגמו אותו באבנים, הראשון שירים את האבן הראשונה, שם על הנביא זכריה, זה הייתי אני. ואני מאז, אני מסתובב, אין לי מנוחה. לא זכיתי עוד להגיע לגיהנום אפילו. אין לי, אני בכלל לא מתחיל שום תיקון. ואני נע ונד. אז אומר להם, אני חושב שתבינו, אני מהדור של הנביאים. הוא אומר, כשאני הייתי ילד בית שלוש, כשהייתי מברך שהכל נהיה בדברו על כוס מים, הייתי עושה יותר כוונות וייחודים, מה שאתם עושים לי פה עכשיו, כי הם מקובלים גדולים על לתקן אותי. אז אתם בין תקן אותי עם הדברים האלה? אז כשהיה דורות כאלה ענקיים, לא צריכים לתקן נוסח לתפילה. כל אחד ידע להגביל, להביא מעצמאות הנוסח, היו אנשים גדולי עולם. הגאון מווילנה אמר שהוא מסוגל להבין מה זה אומר תנא. מה זה מכיל הדבר הזה, לא להיות כזה, אבל להבין מה זה. הוא אומר, אבל להבין מה זה בעל מלאכה פשוט בתקופת הנביאים, הוא אומר, זה רחוק לי מדי, אני לא מסוגל להשיג. כך אמר הגאון מווילנה, זה גבוה מדי. בעל מלאכה פשוט בתקופת הנביאים. תנא הוא מסוגל להבין מה זה. להשיג, מה ההשגות שלו, מה מדובר. אבל אומר, אבל בעל מלאכה פשוט, בעל הנביאים, זה גבוה מדי. אז באמת לא היו צריכים נוסח של תפילה. לא היו צריכים נוסח. אנשי כנסת גדולה רואים שכבר לא יודעים לדבר, אנשים לא יודעים לדבר, עילגים. כותב הרמב"ם, תקנו נוסח, זה הנוסח שלנו. והנוסח הזה זה כמו, להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה כמו, תקחו את זה כמו מחשב. ומחשב, גם כשאנחנו לא יודעים איך זה עובד, מספיק שאתה יודע איפה ללחוץ, זה מספיק. אתה לא צריך להבין עכשיו איך הלחיצה על הכפתור הזה, הפעילה את זה ואת זה. ישמו אנשים, תכנתו. אתה רק תדע מה לעשות, לך ספורט, לך ספורט, לך ספורט, זהו, זה עובד. ואנחנו בתפילה, כן, לוחצים, מורים את המילים, גם בלי להבין. בלשון הקודש, מורים את המילים, זה פועל, טק, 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 זה כמו ללחוץ על הכפתור, הוראות איפה ללחוץ. התחלת גם לכוון, בכלל מתחיל לעופף. דברים גבוהים מאוד. וזה ים שאין לו סוף, ים שאין לו סוף. אבל זו תפילה. זו תפילה. לסדר שבחו של מקום זה מאוד מאוד עדין, שם אי אפשר לצחוק. אנשי כנסת הגדולה כתבו בדיוק בדקדוק רב. ממש. בדקדוק רב. מה זה אומר כל מילה, כל זה, כל ניקוד, כל הטייה? הכל מחושבן מאוד. לא נוגעים שם, לא מורידים ולא מוסיפים. זה ההקדמה, זה לעולם מסדר אדם שבחו של מקום, ואחר כך יתפלל, אחר כך יבקש. וחז"ל הקדושים, אמא שאני ככה, ירוך לנו עוד ועוד ועוד, יש סוג זמרה, יש עוד קריאת שמע, יש קריאת שמע, ואחרי זה מגישים, ניגשים לתפילת 18. אז אם כן, תפילה זה נוגע בעצם לדבר הכי בסיסי בעבודת השם של כל אחד מאיתנו. יש הרי תרי"ג מצוות, אבל הדבר הכי בסיסי,
וכל עבודת השם זה אמונה. בא חבקוק ועמידן הלכה, וצדיק באמונתו יחיה. אמונה. אמונה זה הדבר שבעצם תופס לנו את כל הידישקה, את כל עבודת השם שלנו, של אמונה. אבל כאן זה מה שנקרא עלייה וקוץ. הרי, אני אגיע לכם סוד, אבל לנו נדמה שמי שנמצא פה מאמין, או לפחות כל מי שיש לו כיפה על הראש מאמין, או לפחות מי שמוגדר, מסורתי, מאמין. אין מי שלא מאמין. אין יהודי, יהודי ודאי, אבל גם גוי. אומרים את זה בהלל. רם על כל גויים השם. דוד המלך אומר רם על כל גויים, על כל הגויים. כל תמיד זה כולל הכל. רם על כל גויים השם. רק הגויים יש להם טעות, הם אומרים על השמיים כמו זאת. הוא שם, אנחנו פה, נתנו פה להשתולל, והוא שם. לא, אנחנו לא נפריע לו, הוא לא יפריע לנו. אבל אמרתי בדוד המלך, מי כהשם אלוקינו? אנחנו לא כמו הגויים. אנחנו מי כהשם למקביל לשבת, כן, הוא גבוה גבוה, אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ, אבל בורא עולם איתנו פה. ולכן הוא דורש מאיתנו פה דין וחשבון, מה אתה עושה, מה עשית, מה... לא רק מה עשית, גם מה חשבת. זה ההבדל בינינו לבין הגויים, אבל בתפיסה העקרונית שיש בורא לעולם, רם על כל גויים השם. יש גויים שהם מצהירים שהם אתאיסטים? שבר שדקה, עוד איזה לחיצה. לא עזר, עוד לחיצה. בסוף הוא יצעק. אבל אם הוא יצעק, הוא יצעק מהמקום הכי עמוק אצלו בנפש, גם לגוי, גם ליהודי, כולם מאמינים. אבל אנחנו רואים שאמונה לא עוזרת לנו לתפקד כעובדי השם. כי הרי לכולם יש אמונה, ותראו שהעולם נראה. אז מה תעזור לנו כל כך התפילה שהיא אמונה, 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 אם האמונה תכלס לא עוזרת לנו? כן, הגמרא אומרת על הפסוק, בכל דרכיך דאהו. איזוהי פרשה קטנה, דרש בר כפרה, איזוהי פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה. בכל דרכיך דאהו. והוא ישר אורחותיך. כל מקום שאתה הולך, שם שמיים. כל אחד להיות עם בורא עולם ביחד. אמר רבה אפילו לדבר עבירה. גם כשאדם עושה עבירות, לא להוריד אותו מהראש, יש בורא לעולם. תמיד. ופה יש כזה גרסה שמביאים את זה, זה מקור בירושלמי. אמר רב פאפה, היינו דאמרי אינשי, גנבי, הגנב, אפו מחתרת, הגנב על הפתח של המחתרת. גנב שבא במחתרת זה גנב שבא לגנוב כסף, שהוא מתכנן שאם יבוא, יסתבך השוד, אז הוא גם יהיה מוכן גם לרצוח. זה ההגדרה של גנב שבא במחתרת. לא גנב, יש גנבים שאם מסתבך הם בורחים. יש גנב שאם זה מסתבך הוא בא גם להרוג. אם צריך, אין מה לעשות, אז הוא גם יהרוג. יש כאלה גנבים. גנב כזה, מה הוא חושב? גן ואפו מחתרת, אומרת הגמרא, רחמן הקריה, הוא מתפלל. השם תעזור, תעזור, שיהיה רק כמו שצריך. והנה מסתבך, השם תעזור לי, שאני ארוג אותו והוא לא ירוג אותי. אתה נורמלי, תפלל השם שיעזור לך להרוג אותו. אתה דורך על עשרת הדיברות, לא תגנוב, לא תרצר. אתה מתפלל להשם שלך. בכל דרכיך דאהו, אמונה נמצאת בכל מקום. זאת אומרת, גם כשאנחנו עושים עבירות אנחנו מאמינים. אדם עושה עבירה, מה הוא אומר? השם שאף אחד לא יראה אותי. מתפללים להשם, עושה עבירה, שאף אחד לא יראה אותי. פתאום על שאני... שאף אחד לא יראה. מתפללים להשם שעושים עבירה. זה יכול להיות דבר כזה. אז אם אנחנו מתפללים להשם שעושים עבירות, אז מה כל כך שווה האמונה הזאת? חז"ל אומרים, ויבואו בני ישראל בים, במים להם חומה מימינה ומשמאלם. כתוב בתורה פעמיים הפסוק הזה בשירה. הפעם השנייה זה כתוב, במים להם חומה, הכתיב חסר. פעם אחת כתוב חטא ומ-ה', והפעם השנייה כתוב חטא מ-ה'. והמים להם כמו חמה. לא חומה, אלא חמה. כתיב חסר. אומר המדרש, חמה כתיב חסר בעב. ולמה? לפי שנתמלא עליהם הקדוש ברוך הוא חימה וביקש לטובען בים. כשעברו את ים סוף, הקדוש ברוך הוא מאוד כעס עלינו. ורצה להטביע אותנו בים. כתוב שראתה שפחה על הים, מה שלא ראה חזקאל בן בוזי. קריאת ים סוף זה לא רק הפלא חומרי, כתוב שהשמיים נקראו להם, ראו מראות אלוקים. זה כלי וענווהו. זה כלי וענווהו, אמרו את זה בשירת הים. זה כלי וענווהו, כל מקום בתורה שכתוב, זה הכוונה שהם היו, הצביעו באצבע. ראו, ראתה שפחה, מראות נבואים. אוי, זה כלי, תראי, אחת אבל השנייה, תראי, זה. כל מקום.
וזה מעשה המנורה מקשה זהב. כתוב, משה רבנו התקשה, מעשה המנורה, הראה לו השם מנורה של זהב, וזה מעשה המנורה, וזה, הראה לו בית, בכזה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראה של המקום, זה חזל. כן, הראה לו את הלבנה בחידושה, אמר לו, כזה, ראה וקדש, הראה לו. וזה, החודש הזה לכם, הזה, כזה. כל מקום שכותו כזה. מחצית השקל. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, זה, מה זה זה? הראה לו, כתוב רש"י, הראה לו, הקדוש ברוך הוא הראה לו מטבע של אש, אמר לו כזה ייתנו, זה כזה, זה כלי, ראתה שפחה על הים, יש אמונה יותר מזה. האישה הכי נמוכה שהייתה שם, בקושי יהודיה, שפחה, היא ראתה מראות שיחזקאל הנביא לא ראה. ואומרים חז"ל ששם ביקש לטובן בים, וכל כך למה? לפי שעברה עבודה זרה עמהם. זה מופיע גם ב... היה עבודה זרה שעברה עם עם ישראל בתוך הים. שמעתם דבר כזה? היה איתם עבודה זרה. מול סוף, אומר עבוד הרבי יתן, רשי גם כן מביא את זה, על שימרו על ים סוף. יש אומרים, זה פסטור של מיכל. פסוק בתהילים, וימרו על ים סוף, על ים בים סוף. זאת אומרת, בקריאת ים סוף, פסל מיכל זה פסל שעבר, הוא מופיע בסוף שופטים. פסל בשופטים, גם במלאכים. בפסל מיכה זה היה פסל שיוצר במצרים, עבר את ים סוף, הגיע את כל 40 שנה במדבר, ראה את המן, את הסלב, ראה את העגל, שרד את הכל, נכנס לארץ, וכתוב הנביא בספר השופטים שהוא היה עם עם ישראל עד גלות ישראל מעל אדמתם, עד הגלות. הוא ליווה אותם כל הזמן, מההתחלה עד הסוף, עד הפינאלי, גמר אותם. פסל מיכה. מה היה? להגיד שאדם, לדמיין עצמנו זה שעבד פסל מיכה, נמצא בים, הוא רואה את הזה, לזרוק את הפסל. בים סוף היה מצב של עבודה זרה. אתם רואים שאמונה הכי גדולה שלא תהיה, לא עוזרת לאדם שרוצה לחתום. לא עוזרת. אנחנו לא צריכים את ים סוף, כל אחד מכיר את הקריאת ים סוף של עצמו שלו. כל אחד מאיתנו הרי יש לו את הים סוף שלו, שהוא צריך לקרוע אותו. אנחנו מרגישים את הקריאה. מה, אנחנו לא מאמינים? אנחנו הרי עושים עבירות. לא מאמינים? מאמינים בטח שמאמינים, ועושים עבירות. מאמינים ועושים. חז"ל אומרים, שלושה מלכים אליהם חלק לעולם הבא. ירובעם, אחאב ומנשה. שלושה מלכים אין להם חלק לעולם הבא. אתם יודעים מה זה? אז מי כתוב, רשעים אלה היו רשעים ארורים. הגמרא מספרת שרב אשי, כשהוא למד את הגמרא הזאת, וזה משנה, זה פרק חלק, בסנהדרין, כשהוא למד את זה, אז הגיעו למשנה הזו, אז הוא אמר לתלמידים, מחר נדבר על, ה... על... על... על חברים, על החברים שלנו, השלושה מלאכים האלה. בלילה הגיע אליו בחלום מנשה. מנשה העמיד צלם בהיכל. תארו לעצמכם בית המקדש. אנחנו לכותל מגיעים רועדים. משקים את הכותל. זה בחוץ, זה גם לא הכותל של בית המקדש, זה הכותל של הר הבית, שהוא הקיף את הר הבית, לא את בית המקדש. זה כותל של חצר, חיצונה. ואנחנו רועדים. הוא העמיד בהיכל, בתוך המבנה עצמו העמיד צלם, פסל, מנשה. על חטאי מנשה נחתם גזר הדין שיהיה חורבן. אחר כך הגיע המלך יאשיהו שהיה צדיק גדול, הוא אחפנו משיח השם כתוב עליו. היה צדיק גדול. וכל הצדקות שהוא עשה וריבוי תורה שהיה מדן ועד באר שבע, לא היה תינוק ותינוקת בעם ישראל שלא היו תקיעים בהלכות טהרה וטומאה וטהרה, הלכות הכי קשות. לא עזר כבר. נחתם כבר על הפשעי מנשה, יהיה חורבן. גמרנו. מנשה הגיע לרבשי בחלום, אמר לו, תגיד לי, אני חבר שלך או חבר של אבא שלך שאתה קורא לי, מחר אני אדבר על החברים שלנו. הוא לא אמר, נדבר על הרשע, מנשה, אמר, חבר, חברינו. אמר לו, אני חבר שלך או חבר של אבא שלך? הוא אמר, תגיד לי בבקשה, אתה המורה קדוש, מאיפה בוצעים את הפת? אתה קונה פיתה, מאיפה ליוצא? מפה, מאיזה פינה? אתה מה זה משנה? מה העיקר הביס? בהלכה כתוב, מהמקום שהוא אפוי, נאפה ראשון. עכשיו אתה רואה פיתה, מאיפה אתה יודע איפה נאפה ראשון? אתה נביא, היית בתנור, איפה אני יודע? אז אמר לו, אני לא יודע. אז אמר לו, אתה לא יודע מאיפה רוצים את הפת, אתה קורא לי חברינו? אמר לו, אם אתה היית בדור שלנו, היית רוצה לרוץ לעבודה זרה, אז הם הלכו עם שמלות כאלה. זאת אומרת, השמלה הייתה מפריעה לך לרוץ, אז היית מרים את השמלה ורץ. בזמנם לגלות את היום אנשים הולכים בהתנדבות ונכנסיים קצרות. בזמנם זה היה מה זה בושה, רוץ על הרגליים, סביל, לא רק לאישה, גם לגבר, הלכו עם שמלות, עם... עכשיו אדם, כן, אדם היה נכנס לתוך מים, היה מרים את הבגד, כי הרגל בתוך המים, בסדר.
אומר לו, אם אתה היית בדור שלי, היית רוצה לרוץ לעבודה זרה מרוב השתוקקות, השמלה הייתה מפריעה לך לרוץ, הבגד הארוך הזה, היית מרים אותו, ולא אכפת לך הבושות, והיית רץ. אמר לו, אל תדון אותנו על הדורות שלנו, מה שהיה יצר הרע שהיה שם. זה הדברים שאנחנו לא מבינים אותם בערך, לא מבינים. היום אין יצר הרע לעבודה זרה, אנחנו לא מבינים את זה. למחרת הוא בא ואמר רבה שבשיעור הוא אמר, בואו נפתח ברבותינו, בנשיח, אבי רובם, רבותינו, למחרת הוא תיקן בשיעור. ואז הוא אומר, פתח, מה הוא אמר? אחאב, מה זה אחאב? אז כתוב שמה שקלות, חמורו, קלות שעשה אחאב, זה החמורות שעשה ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט שחטא והחטיא את הרבים, העמיד עגלים, עגל בדן, עגל באר שבע, לא נתן עם ישראל לו לבית המקדש. ירובעם בן נבט. קלות שעשה אחאב, הדברים הכי קלים שעשה אחאב, זה כמו החמורות שעשה ירובעם. אז תבינו מה זה אחאב, ואחרי זה מנשה. הוא אומר, מה זה אחאב? הוא אומר, זה אח לשמיים ואב לעבודת כוכבים. כביכול, הקרבה שלו לבורא עולם כמו אח. אבל בלי קשר, הוא אב לעבודת כוכבים. איזה יכול להיות? תחליט, אופו. אליהו אומר לעם ישראל, כן, אז מתי תפסחו על שני הסעיפים? אם הבא, לכו לבא, למלאוקים, אבל לא אפשר. אנחנו לא מבינים את הדיבורים האלה בכלל. אבל אחאב, אח לשמיים ואב לעבודת כוכבים, איך זה? אבל רואים שזה הולך ביחד, זה חי ביחד, זה ניתן. אפשר להאמין מאוד ולהיות כופר מאוד. הגמרא מביאה, מנשה היה שונה 55 פנים בתורת כהנים. תורת כהנים זה חומש ויקרא, חומש קשה. עכשיו תבינו, חומש ויקרא זה החומש האמצעי, זה הלב של התורה. כמו כנגד יצחק, יצחק זה האמצע של האבות, אברהם, יצחק, יעקב. זה עמוד העבודה, עמוד התפילה. קורבן מלשון קרבה, זה ויקרא. הכי קרוב. 55 פנים, אנחנו אין לנו, אנחנו אפילו פן אחד יודעים לקרוא בחומש ויקרא, להבין אותו. לא מבינים. קשה. עומדים, רשים, שוב, זה... 55 פנים. זה מנשה. אחאב, 85 פנים. חומש ויקרא. כל סוגי הקרבה שיכול להיות, 55 פנים של סוגי קרבה בעבודת הקורבנות, בעבודת השם, אתם יודעים מה זה? לא יומן. זה מנשה, 55, אחאב 85 פנים, ירובעם 103. זה, אין להם חלק לעולם הבא. אין להם חלק לעולם הבא, זה אלה העבירות שהם עשו. אז אנחנו רואים שאמונה, זה כתוב בחז"ל שזה גם יקח על העתיד לבוא. רבי עזריה בשם רבי יהודה אומר, לעתיד לבוא, באים כל האומות לקטרג את ישראל ואומרים לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה, אלו מגלי עריות ואלו מגלי עריות, אלו שופכי דמים ואלו שופכי דמים. מפני מה אלו יורדים לגיהנום ואלו אינם יורדים? אגב, זה היה בדיוק גם כן כשעם ישראל התחיל להיות עם, בקריאת ים סוף, בקריאת ים סוף גם כן כתוב, כן, שהשר של מצרים אמר, אלו עובדי עבודה זרה ואלה עבודה זרה, למה אלו טובים בים ואלה לא? זה כשעם ישראל התחיל את השאלה, וזה גם כשעם ישראל הגיע לקצה של ההיסטוריה, לעולם הבא, ייגמר העולם הזה, מגיעים, גמרנו את הפרוסדור, סוף סוף מגיעים לטרקלין. בכניסה, בודקים כרטיסים, בוא תיכנס. יבואו הגויים ויגידו, למה? מה ההבדל? כולם אותו דבר. משתוללים בעולם הזה אותו דבר בדיוק, מה ההבדל? אבל אנחנו מאמינים, מה זאת אומרת? אנחנו רואים שבאיזשהו מקום, כמה שזה קשה לנו להבין, אבל אנחנו חיים עם ה... אנחנו מאמינים. מאמינים. מאמינים, בני מאמינים. הם לא רק אנחנו, גם הגויים. אבל זה לא עוצר אותנו מלהשתולל. אז מה יעזור לנו עכשיו התפילות האלה? עוד תפילה ועוד תפילה, לדבר בעולם, ולהתחזק באמרה. תכל'ס זה לא עובד. מה, אני יותר מאמינים מאחאב? אני יותר מאמינים ממנשה? אני יותר מאמינים מירובעם בן נבט? ירובעם בן נבט, הקדוש ברוך הוא בעצמו פונה אליו, פרסו בבגדו. הוא זה כמו בחליפה, אמר לו. חזור בך, אני, אתה או בן ישי, אני אתה ודוד המלך, נטייל ביחד בגן עדן. לא רוצה. אני יותר מאמינים ממנו, אז זה לא עוזר, כן? איפה זה נמצא פה? אז איזה אמונה אנחנו עובדים? מה קורה? צריך להבין את זה. רבי ישראל סלנטר אומר, אני אקרא לכם כמה מילים, זה ככה בעברית כזו גבוהה, אבל שון הקודש. בלי דעת ובלי תמונה נכיר, שהאמונה מרחפת בנו שהאלוקים שופט ולתת לאיש כפרי מעל עליו.
יש לנו אמונה בסיסית בשכר ועונש. שאדם על כל המעשים הטובים מקבל שכר, על כל המעשים הרעים, הפוך, מקבל עונש. זה אמונה פשוטה. זה אמונה שנמצא אצל כל אחד. קורא לזה רבי ישראל סלנטר, זה נמצא אצלנו ברמה של מרחף. זה כזה ארטילאי כזה, מרחף. זה לא יושב טוב. הוא ראשית מצעדנו לעבודתו יתברך. הבסיס בעבודת השם זה ההבנה הפשוטה שיש מצוות עם שכר ויש עבירות עם עונש. אכן למורת רוח ודאבון לב, כוח הכללי הזה מסתתר בנו. נחבא במצפוני הלב, בא לראי החוצה. כשרואים אותנו מתנהגים, לא רואים איפה יראת שמיים שלנו כל כך. איפה יראת העונש כל כך. אנחנו לא כל כך יפרדים מהעונשים. עושים מה שבא לנו. אילה זאת, גם הכוח הכללי על הזה בא לשלח פעירותיו אל האיברים לאוסרם במעשר היראה. כשבאנו לעשות את העבירה, הכוח הזה שנמצא אי שם חבוי בתוכנו, לא תופס את מושך את היד בחזרה אחורה. היד עושה מה שבא לה. לא מצליח. ומזה הכלל לא יימשכו הפרטים להישמר מהעבירות המתרגשות, ונכשלים אנחנו בכל עת בעבירות רמות עד שמיים יגיעו. בחטאי הלשון בין מעצור לרוחנו, ובהסכם השר מתן למחביר, וביטול תורה על כולנה. מה, אין לנו ירד שמיים? יש לנו, אבל זה לא עוזר. ובכלל, בכל האיברים כמעט אין בתום. שתרייג מצוות, רמח עשה, שסה לא תעשה, זה כנגד רמח ושסהב, איברים וגידים שבגוף, כל מצווה יש לה. אם יעשו לנו כזה אולטרסאונד רוחני כזה, הוא שבכל האיברים יש לנו בעיות. וניקשל בעבירות נישאות ורמות אשר גם לחשכת לבבינו כסומים נחשב לו. אין רואה גודלם, אנחנו הולכים, עושים מה בא לנו. האמונה לא עוזרת לנו. אז זה רואים פה שהאמונה בשכר ועונש היא לא עוצרת. לא עוצרת אותה. היא לא מספיק חזקה אצלנו. אצל הסבתות שלנו, עוד אפשר עוד לראות שרידים של זה. אצלהם האמונה בשכר ועונש היא מאוד חדה. חזקה. הן רועדות מהשם. רועדות מבורא עולם. הן אוהבות אותו מאוד. יש להם מה ואתה אומר להם. כל אחד ילך לסבתא או סבתא רבא שלו אם יש לו עדיין. איך אומרים, הדוגמיות שעוד נשארו, האחרונות. תבוא לשאלה. לא משנה כמה מצוות היא עושה וכמה עבוד, כמה דתייה היא או כמה היא לא. אבל איפה שהיא כן, מה שהיא נשאר לה, תנסו להוריד לה, להחתיא אותה בדבר שהיא לא שייך. היא יכולה למות, אתה לא תיגע לבן בזה. היא ככה היא עושה. היא מתפך העולם, אין מה לדבר. אצלנו זה חזק עוד. אצלנו היא ראה את העונש, היא לא... לא עובדת, אין לה, היא לא, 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 אנחנו לא מגיבים לזה, אנחנו אטומים. אז על איזה אמונה התפילה עובדת? הרי תפילה זה מאוד חשוב, על מה זה עובד? שימו לב גם בתפילה אין שום, אין שום מזכור לנושא של שכר ועונש. היום, אתם יודעים, יש את הנושא של הפרסום. שיווק, כל העולם היום עובד על שיווק. כל הכלכלה בנויה על צריכה. כמה שיותר יצריכו, ככה הכלכלה יותר צורכים יותר, מייצרים יותר, מייצרים יותר, מרוויחים יותר, מרוויחים יותר, קונים יותר, קונים יותר, אז מייצרים שוב יותר, וזה מעגל קסמים כזה, שמזין את עצמו. ככה הכלכלה בנויה. אבל צריך לעודד את הצריכה. איך מעודדים? אדם יש לו רכב טוב. זה היה טוב. רכב חדש. אתם יודעים שהיום בפרסומות, אז אנחנו מכירים את זה מהצד שהיהדות אוסרת את זה, אבל היום לוקחים את ה... תמיד רוצים למכור מוצר, משתמשים בדרך כלל באישה. יש איזושהי מישהי שנמצאת ליד המוצר שאותו רוצה למכור. זה לא משנה אם זה יהיה רכב או מברשת שיניים או כוס קפה. זה לא משנה, זה בלי מישהו. נושא של פרסום צריך לדעת, זה לא קפריזות, זה מדע מדויק. מדע מדויק. ויושבים פסיכולוגים, סוציולוגים, זה מדע מאוד מפותח. למשל, אתן לכם דוגמה. יש אנשים שהם מודים שהם מושפעים מפרסומות. ויש אנשים שאומרים לך, אני לא מושפע מפרסומות. ואז אני שואל את האנשים הרגילים, ככה לימד אותי אחד ש... הוא פסיכולוג באיזשהו תת-תחום שקשור לנושא הזה של הפרסום. ואז הוא אמר לי,
למי לדעתך הפרסומות פונות? לאלה שמושפעים מהפרסומות או לאלה שאינם מושפעים מהפרסומות? התשובה הפשוטה היא לאלה שמושפעים מפרסומות, כי אלה שלא מושפעים הם לא מושפעים. מה אני לא? הפרסום פונה אך ורק לאלה שאינם מושפעים מהפרסומות. אלה שמושפעים מהפרסומות, אליהם הפרסום לא פונה. למה? אבל למי שמרגיש שהוא מושפע מפרסום כשהוא רואה פרסום, אז הוא אומר, בא לעבוד עליי, ואני יודע שאני חלש בזה. אבל הם שקרנים, הם רמאים, אתה מתגונן. אדם שהוא מרגיש שהפרסום עובד עליו, הוא מתגונן, הוא מודע לזה שהוא מושפע, אז הוא נלחם בפרסום. לא, אתה לא יתן לך לעבוד עליי, אתם לא תעקצו אותי. לעומת זאת, יש נוסע בדרך, והוא יודע, אני אראה, פרסומות לא עובדות. כשהוא רואה פרסום, אז הוא מסתכל, שלווה, בנחת. הוא לא מתגונן. הוא לא מתגונן, זה פוגע בו. אליו הפרסום. הפרסום פונה למי שחושב שפרסומת לא עובדת עליו. אתם בטח מאלה שהפרסום לא עובד עליהם. תדעו שלכם זה פונה. אז למה שמים עכשיו ותמיד, למה שמים תמיד אישה? אגב, אישה ליד מוצר, לא רק שזה מוכר יותר לגברים, גם לנשים. נשים, כשרואות פרסומת, הן מגיבות אם יש אישה שנמצאת ליד. יותר מאשר אם יש שם גבר. זאת אומרת, יש כאן משהו שהוא... אז חושבים, כן, זה פונה, אין מה לעשות, זה פריצות, זה זימה, זה פונה למקומות מאוד נמוכים באדם, ושם נוגעים בנו. אז תדעו לכם שזה לא. זה חשיבה פרימיטיבית, זה לא. לא זה הנקודה. זה לא פונה לשם. לאיפה זה כן פונה? כנראה, אני עכשיו אומר משהו מסברה שלי, אבל באיזשהו מקום, כשאדם, ככה הפרסומאים הם יודעים, כשאדם רואה מישהי, שהיא בדרך כלל גם מחייכת אליו, היא אף פעם הפרסמת לא חפרים פה עצור, תמיד היא מחייכת. אם היא מחייכת, זה כנראה משהו מעורר אצלנו, כנראה משהו מהאימא, מהזה, מהילדות שלנו. זה תמיד הייתה אימא שמגוננת, שמחבקת. זה עושה לנו תחושה נעימה. נעים. זה מאיר לי פנים, זה עושה לי נעים. הנעימות הזאת, כשאני מרגיש תחושה של נעימות, יש יותר סבירות שהמוצר שרוצים למכור לי ייקלט אליי יותר בצורה נוחה. למשל, אתה רוצה לבקש ממישהו משהו בקשה מאוד גדולה. ואתה לא יודע איך וזה. אז אתה אומר לו, בוא ניפגש באיזה מקום. אתה לא תפגש אותו באיזה סמטה אפלה. וכו יושב איזה מקום נחמד ויפה, צורה תפרורה ושיהיה נעים ושיהיה משהו. עם הכל יהיה תחושה נעימה וזה אולי מה שאתם רוצים תצליחו להעביר. נכון? זאת אומרת, תמיד כשרוצים להעביר איזשהו מסר, צריך שהמשהו מסביב יהיה נעים. לכן במוצר שמים, וזה עובד גם על איש וגם על אישה, שמים תמיד מישהי שתמכור. זה הסוד של הפרסום. אצל החילונים, היום ברוך השם הם מתעוררים לזה, שזה ממש מבזה את האישה, זה כמו זה החפצה. אבל אנחנו צריכים את השפה הזאת, אצלנו, זה פשוט זימה. זה פריצות, זה לא יפה, לא יפה. כל פעודה מתמלך פנימה, לא על הפרסום. זה הכל. עד כאן זה הפרסום, סליחה שאני צריך להכנס לתוך השיעור, אבל זה הסוד שהם עלו עליו, זה הסוד של היצר הרע. היצר הרע כשהוא פונה אלינו ומגיע ומושך אותנו, מה הוא מוכר לנו? הרי הוא לוקח אותנו להישרף במדורות. הרי כולנו יודעים שמה יצא מכל החגיגה הזו בסוף, לא יצא טוב. אז איך הוא מושך אותנו לזה? מה אנחנו אומרים נורמליים? מה קורה פה? הדבר הזה אומר אותו חובות הלבבות, שימו לב. חובות הלבבות זה רבנו בכי. רבנו בכי זה אחד מהראשונים, יש פירוש רבנו בכי על התורה. זה לא זה, זה חכם אחר עם אותו שם. בן אדם, ראוי לך לדעת כי השונא הגדול שיש לך בעולם הוא יצרך נמסך בכוחות נפשך. השונא הכי גדול שלך זה לא מישהו מבחוץ. השונא הכי גדול נמצא אצלך בפנים. והמעורב במזג רוחך, והמשתתף ממך בהנהגת חושיך הגופניים והרוחניים. הוא גם בתוך הגוף שלי וגם בתוך הנפש שלי, בכל מקום הוא נמצא. המושל בסודות נפשך וצפון חובך, הוא בתוך העומק, עומק, עומק. בעל עצתך בכל תנועותיך. למה לפעמים נדמה השם, וואלה, עכשיו יש לי יצר הרע. תתעורר, הוא היה גם לפני כן וגם אחרי כן. הוא כל הזמן. הוא כל הזמן ברקע, כל הזמן. בעל עצתך בכל תנועותיך, הנראות והנסתרות. שתהיינה ברצונך. אתה חושב שזה הכל מהרצון שלך? לא, לא, הוא בתוך הרצון שלך נמצא כל הזמן. העורב לפתות פסיעותיך, ואתה ישן לו, והוא ער לך.
אנחנו לא מודעים שבכל רגע הוא פועל עליי. זה נראה לי שאי פה אי שם פתאום תוקף אותי היצר. לא, הוא נמצא כל הזמן. כל הזמן. רק אתה ישן לו, הוא ער לך. ואתה מתעלם ממנו, והוא אינו מתעלם ממך. אז איך הוא משפיע עליי? לבש לך בגדי הידידות, ועדה עדי האהבה לך. ונכנס בכלל נאמניך ואנשי עצתך וסגולת אוהביך. עץ הרע תמיד בא ואומר לנו, הוא מחפק אותנו. הוא אומר, אח שלי, בוא, איזה סבבה, זה כאילו, חגיגה, חגיגה, אתה חייב, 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 חייב. אין דברים כאלה, אין, פשוט אין, בוא, עכשיו. אחר כך, לא, לא, עכשיו, עכשיו, אתה מפסיד, אתה מפסיד. אני אומר לך, בוא, בוא. הוא תמיד מגיע אלינו למקומות שעושה לנו נעים, נעים, כך הוא משלט אותנו. היצר הרע תמיד מוכר לנו נעים עכשיו, תשלם ביוקר אחר כך. במצוות כשעושים אותם, לך תעשה מצווה עכשיו. וואה, מה עכשיו נפלו עליי מצוות. מצווה תמיד זה לא נעים עכשיו, מאוד נעים אחר כך. עשית המצווה, היה קשה, אבל בסוף עשית. מה אתה מרגיש אחר כך? וואה, יש דבר שבו איזה יופי, אני מרגיש טוב. תמכור לי את זה, לא, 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 לא למכירה. לא מוכר. מצווה תמיד לא נעים בהתחלה, מאוד נעים בסוף. עבירה, אש, עוד לפני שעשית אותה, רק בדרך, הפנטזיה כבר, אנחנו באורות. אבל אחרי ריקנות, חבל, חבל. חבל שנכשלתי, חבל, חבל. זה השווה. זה בדיוק ההיפוך בין מצווה לעבירה. איך הם מפתים אותי למצווה? סוד של הפרסום, זה נעים, זה נעים, בואו, כיף, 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 חיים, בואו, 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 אש, בואו. אנחנו נופלים לזה. פונים אלינו עם נעימות, ככה היצר הרע עובד איתנו. אנחנו צריכים להילחם בזה. אדם שעבודת השם שלו היא בנעימות, נעים לו, כיף לו. טוב לו עם בורא עולם, טוב לך עם בורא עולם, אתה לא תחפש טוב במקום אחר. אבל אדם שעבודת השם שלו יבשה, המצוות שלו יבשות, התפילות שלו יבשות, הלימוד שלו יבש, הכל כבד. פתאום אומר, אולי אני צריך קצת ליפה לנשום, להתאוורר, שאומר, בוא, בוא, יש איזה משהו טוב, אתה בוא. יאללה, יאללה. אני לא באת חוזר. אבל למה אתה צריך לחפש שם? זה נעים פה, טוב פה. אבל הוא לא מרגיש טוב. הוא מתאמץ, עבודת השם היא קשה לו, הכל קשה לו, הכל מושך לו כבד. תפילה היא באה להילחם בזה, בזה, בזה. כשאדם קם בבוקר, הוא בא לצאת ליום, אברהם אבינו שם לו ברק, שאומר לו, רגע, מאמי, לפני שאתה יוצא לעבודת היום, רגע, רגע, יש לך כוחות, אתה עכשיו קמת ערני, אתה הולך לכבוש את העולם, רגע. בוא נעשה סדר. בוא נצלו אותך עם דברים טובים, בוא נדבר עם הבוס. הוא קובע בדיוק מה יהיה, מה לא יהיה, בלי מילה שלא שום דבר לא זז, אז בוא נסגור איתו את הפינה, כדי שהאמת היא לטוב אחר כך. בוא נשווה. זה שווה, זה עסקה טובה, באמצע היום, אתה באמצע הבלגן, רגע, מנחה, מה עכשיו? מנחה, יצחק אבינו שם לך ברקס, תעצור, תעצור בצד שלך להתפלל. ואז בעצם אתה אומר, אתה מתפלל, אז התפילה מה זה? פגישה עם הבוס, וואי, איך הגיע לפה? באמצע היום, בוא חביבי, יש לך עכשיו בעיה, אתה באמצע זה, בוא, בוא, בוא. תירגע, קודם תירגע, עכשיו ככה, עכשיו זה. גם מה שנראה לך לא טוב, אני אומר לך, זה בסדר. תרגיע, אבל זה לא הולך, ככה צריך, אוי ואבוי אם זה ילך, אל תדאג, זה טוב, זה טוב, הכל טוב, הכל טוב. התפילה זה חוויה שהיא מרוממת, אדם שהוא מתפלל, אם היינו עובדים נכון בתפילה, לא היינו רוצים לעשות תפילה או ללכת להתפלל במקומות שעושים את המהר יחסית. ההפך, היינו רוצים להימשל, למשוך את התפילה. אדם צריך לקום בבוקר בתחושה הטבעית, זה היה צריך להיות, סדר לך פגישה, תארו לעצמכם שאתם עובדי קבלן, אמרו לכם פגישה בבוקר עם ראש העיר. איפה? דקה מוקדם. מסתדר, מתרגל, הולך לספר, מייר אותו בשש, אדוני, יש לי פגישה עם ראש העיר, אני חייב לא מפתיח. צריך להם, לא עם ראש העיר, זה לא טוב, בדרך כלל פגישה עם מלך העולם עכשיו. מסתדר לך את כל העניינים, בוא עכשיו נעשה, נעמוד. שגם אם יש דברים שעוד אתה עוד עם חובות מראש השנה, אפשר להפך את זה. תתהפך, תהיה בן אדם אחר, כבר לא מדובר עליך, מדובר על אדם חדש, פותחים תיקים מחדש. כדאי, שווה, מלך העולם. אני מצליח לקום בבוקר להגיד, יש, תפילה. טס. אבל אנחנו לא ככה. גוררים רגליים, נכים תפילים כמו אחד ש... כאילו כל הבית שוקלים 8 קילו. קשה לנו, תפילה קשה. אנחנו לא עובדים נכון בתפילה. תפילה זה אמור להיות עבודה מאוד נעימה. אם מישהו היה אומר לך באמצע התפילה, ראית? אמר לך את זה, ראית? לא יודע, לא יודע.
רוצה. זה כמו שלהבדיל, כן, אדם לא יודע, מי שנגיד מאוד אוהב כדורגל. טוב, באמצע המשחק מישהו מגיע לו ואומר, תזוז עכשיו, אני באמצע, אתה לא רואה, זה כמעט גול אותך, מה אתה עושה לי? מה אתה מפריע לי? אתה רוצה לראה, אני ארוג אותך. אחר כך תבוא, יגמר אחר כך, אדבר איתך כמה שאתה רוצה, לא עכשיו. גם באמצע התפילה, אבל אנחנו, כמה קשה לנו בהלכה כתוב, כן, שאתה מסתכל, בתוך הסידור הוא לא עצם עיניים ב-18, כמה זה קשה לנו? אנחנו רוצים להיות כמו הבורא, שעינינו משוטטות בכל הארץ. להידבק בעבודת בורנו כך. זה לא קשה לנו. אבל אתה מדבר עכשיו עם הדבר הכי... זה עבודה מאוד נעימה. כשעובדים נכון עם התפילה, התפילה היא חוויה. וכשהקשר עם בורא, הבורא עולם הוא חווייתי, איזה יצר הרע יכול לעבור לרעי? אמרתי לכם את זה פעם. אתם מגיעים לאולם. בכל צד של האולם, בכל צלע, יש בר, אין דברים כאלה. בר אוכל. הכל כשר גם כמו שצריך, משהו, משהו. כרצון איש ואיש, כמו איזה לסודת החשברות. כל ההכשרים, כל אחד, כל העדות, כל הדברים, כל הכי טוב שבעולם. אתה שואל, אפשר לאכול בזה? מה זה אפשר? זה בשביל רע. כן, כן, הכל שלך. תרגיש בנוח, הכל שלך. יש רק כוח אחד שיכול לעצור בן אדם מלאכול בכזה מקום. רק כוח אחד. מה? הרי כשר, וזה בשבילו. חינם, הכל, מה הכי טוב. יש רק כוח אחד, מה? אם אתה אבל תסתכל, הכל בשבילך, אבל אתה רואה את הדלת שם? 30 מטרים פה, אתה רואה שם דלת? מאחורי הדלת יש עוד אולם, ושם יש אוכל יותר טוב מפה. אתה יכול לאכול פה, אבל גם האולם הבא הוא שלך. אז מי מבזבז את הזמן עכשיו לאכול פה? הוא לפה דלת הבאה. אבל זה כיף, זה טוב, יש פה אוכל טוב. כן, אבל שם זה יותר טוב. כשיש נעים מול נעים, אנחנו הולכים לנעים יותר, לטוב יותר. אילו עבודת השם שלנו, וזו תפילה, תפילה פה אמורה לבוא לגעת בנו. אילו עבודת השם שלנו הייתה תפילה בנעימות, באהבה, בשמחה. אדם אחרי תפילה יוצא כל כך בהתרגשות, מרומם. מישהו יבוא ויגידו, בוא, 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 עכשיו יש איזה... עזור אותי, לא עכשיו. אתה יודע מה, תעבור עוד שעתן קצת להתקרר, אני לא כל כך מרגע לי. זה כמו שמישהו יגיע אליכם ב... איך אומר, אחרי התקיעת שופר זה סוף, סוף נעילה, יגיד לך, בוא, עכשיו לסרט. לא, לא עכשיו, עוד שעה. אתה לא יכול עכשיו, אתה לא יכול. נעילה רק. אנחנו צריכים טיפה צינום. לא יכולים. אתה בעולם אחר עוד. בעולם אחר ככה תפילה. והתפילות מחולקות, וזה עבודת השם גדולה. זה האמונה שאנחנו עובדים איתה. כמו שהיצר הרע בא אלינו בנעימות, התפילה היא באה אלינו בנעימות. ואיפה אנחנו נופלים? תראו, יש הרבה הורים, וזאת השם גם מי שכאן לא נשוי ואין נשוי ולא ילדים, צריך להיזהר בזה. הרבה הורים מחנכים ילדים להתפלל בלחץ. אז כמה זה דור? תתפלל! למה אתה לא מתפלל? למה אתה לא יודע? כל התפילה זה אמור להיות חוויה. למה אתה... אתה מסמיע לו את התפילה. הוא בחיים לא יאהב להתפלל. הוא בחיים לא יאהב להתפלל בכלל גם מי שלא אהב. אבל גם... אתה רואה לעשות כל התפילה. התפילה זה רק בחוויה. רק בחוויה, רק בנעימות. כמה שאפשר כשאפשר. ילד, הוא ילד, אתה גדול בקושי מתפלל. מה אתה רוצה מהמסכן הקטן? מה אתה רוצה ממנו? תעזוב את הילד הזה. בנעימות, בנעימות. ויש דרכים, זה לא נושא עכשיו. אבל יש דרכים, רק בנעימות, זה תפילה. מה הרמב"ן? וכוונת כל המצוות. הרמב"ן אומר לך, בשביל יש כל המצוות. כוונת כל המצוות. שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא ברענו. והיא כוונת היצירה. שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה. זאת אומרת, כל יצירת העולם וכל העולם הזה וכל המצוות זה כדי שאנחנו נתחבר לבורא עולם. ואין כל עליון חפץ בתחתוניים מלבד שידע אדם ויודה לאלוקיו שבראו. הכל זה רק שאנחנו, בורא עולם, אני אתן לך את הכל, רק תגיד תודה. אתן לך הכל, רק תגיד תודה שהכל נהיה בדברו. בורא נפשות רבות וחסרונן. רק תגיד תודה, אני אתן לך הכל, הכל אני נותן לך. הכל, רק תגיד תודה, זה הכל. אז הכל זה בשביל שנתחבר אליו. וכוונת רוממות הכל בתפילות, וכוונת בתי הכנסיות וזכות תפילת הרבים, זה שיהיה לבני אדם מקום יתקבצו ויודו להשם שברעם וימציאם, ויפרסמו זה ויאמרו לפניו, בריאותיך אנחנו. כל התפילה זה שאדם מגיע ומדבר עם בורא עולם ואומר, בורא עולם, הייתי ברחוב, עכשיו הייתי בעבודה, השתגעתי, השתוללתי, בלה. עזוב הכל, אני עכשיו פה, אני מתמסר כולי אליך, אנחנו החברים הכי טובים, אני אוהב אותך, אתה בורא עולם.
זה כוונת התפילה. ואתה פונה לבורא עולם, ובורא עולם, איך אומרים, משקן עם הישיקות פיו. אנחנו אליו והוא אלינו, וזה חיבור, חיבור אדיר, חוויה אדירה מרוממת. אומר הרמב"ן, לכן תקנו בתי כנסיות, ולכן בתפילה מרימים את הכל, באמת, כל הנעימות, כן? פלל מהר, תקתק, לא להתפלל, הכל בנעימה ובקול רם. הכל זה כאנו צועקים, לפרסם, בריאותיך אנחנו. בריאותיך אנחנו. ויודו להשם שברעם וימציאם ויפרסמו זה ויאמרו לפניו בריאותיך אנחנו. וזו כוונתם במה שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה, ויקראו אלוקים בחוזקה. קוראים אל האלוקים בקול, בחוזקה. מכאן אתה למה שתפילה צריכה קול. חציפה נצח לבושה. כשאדם מגיע כאל לתפילה, והוא כאילו מתבייש עם בורא עולם. כשאנחנו באים לבקש בקשה מאבא שלנו או מאמא שלנו, אנחנו לא מתביישים. אמא, צריך להשקט. למה? מה קרה? לא, כי אני צריך לצאת דואל. לא שאלתי למה אתה צריך, שאלתי למה אתה בא אליי. מה זאת אומרת לנו? זה את אמא שלי. אז תמיד אני אומר לכם את זה. אז נגיד אתה בן 18, זה שהיא 18 שנה התנדבה לפרנס אותך, זה אומר שגם עכשיו היא צריכה. הגיון אומר הפוך, מספיק, 18 שנה רחבת אליה, עכשיו תלך לשכנים, די. כאילו מה? עכשיו אמא אומרת לו, לא, לא, תלך למישהו אחר. מה מישהו אחר? את אמא שלי. תובע. הוא תובע, אתה אבא שלי. הוא תובע. פעם אני עובד עצמך. כביכול, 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 אנחנו לא פסיכים כשאנחנו עושים את זה. זה אסור לעשות ככה, כן? אבל מאיפה זה מגיע? זה מגיע, מגיע ממקום בריא. כשאני נמצא פה מולכם, אני לא ביקשתי להגיע לפה. ההורים שלי הביאו אותי לעולם. שלושה שותפים באדם. אבא, אמא ואלוקים. אני יום אחד מצאתי עצמי בעולם הזה. פתאום קלטתי שאני נמצא פה. אז כביכול אני בא להורים שלי ואני אומר להם, תראו, אני לא הבאתי את עצמי לפה, אתם הבאתם אותי לפה, אז אנא מכם, תדאגו לי. אתם, זה, אני פרויקט שלכם. אתה הבאת, כן? זה כמו שבן אדם. כן, הוא מביא, נגיד, אדם, יש לו כלב, מביא אותו לאיזה מקום, הוא נשך מישהו, בא אליי בתלונות, זה לא אני, זה הכלב. הוא אומר, כן, אבל אתה הבאת אותו. לא שאנחנו כלב, כן? אבל, אני אצרוך המשל. אז אנחנו באים בורא, עכשיו שלושה שותפים באדם. יש גם אלוקים בתמונה. אנחנו באים לבורא עולם כביכול כמו צביעה, חציפה, חוצפה. לבוא לבורא עולם בחוצפה, מנצח את הבושה מבורא עולם. בורא עולם רוצה שנבוא אליו כמו שאנחנו באים לאבא. ראיתי פעם אבינו מלכנו כמה בקשות. אילו אדם, תגיד לי מה אתה אהב על עצמך? מה נראה לך? מה הכל מגיע לך? תגיד זה משהו קטן, ושלום. מה? לא, התפילה היא מבקשת את זה ואת זה ואת זה. ראינו שבוע שבוע ברמב"ם, ברמב"ם כותב שב-18 יש שם את כל הבקשות שהאדם יחיד יכול לבקש אי פעם ולהיות צריך, וכל הבקשות שציבור כציבור צריכים, כפרט וכלאום. כל הדברים, כל האפשרויות, הכל נמצא בתפילה. מה, הכל מגיע לי? כן, כשאנחנו באים לאבא ואמא אנחנו מבקשים כל מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא מתביישים. לא מתביישים. טובים. זה מראה, כשילד מגיע ודורש מההורים שלו, זה לא יפה, זה לא כיבוד הורים, אבל זה מראה על קשר בריא בקשר שלו להורים. הוא מרגיש שהוא שייך להם. הם הביאו אותו לעולם, אז הם צריכים לדאוג לו. אדם עומד מול בורא עולם והוא צועק, בריאותיך אנחנו. אתה הבאת אותנו לכאן. אנחנו שלך. אנחנו שלך, העולם שלך, הכל שלך, אז אנא ממך, רק אתה. וכשאדם צועק את זה, זה משבח את בורא עולם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. וכשאנחנו מבקשים מבורא עולם, אמרנו, הבקשות בעצם עניינם שבח. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, כשאדם רוצה את זה ואת זה ואת זה. אז מה אם אתה בא לבורא עולם? נא כי בידו הכל. אין שבח גדול מזה. וזה אומר הרמב"ן, כל כוונת המצוות היא לזה. כל מה שבונים בתכנסיות, ותפילות, ונעימות, והכל זה בשביל זה. זה חוויה, כשאדם מגיע ומרגיש שבורא עולם זה אבא שלו. כן, למי שמכם יש לו קשר טוב עם האבא. ומי שיש לו קשר טוב עם האמא, שידמיין שבורא עולם זה אמא שלו. אבל זה לא משנה ככה או ככה. קשר בריא, קשר טוב. הוא יושב מול בורא עולם, הוא מבקש בקול רם, הוא לא מתבייש.
אם אתה מגיע כזה, תן לי, לא יודע, אז הוא מראה שיש לך ריחוק, אין קשר בריא פה. לא, לא, בית כנסת זה מפארים איזה מקדש מעט, ובאים לבורא עולם, זה קרבה. כל עבודת השם זה כמו קורבנות, ומשלמה פרים שפתנו. קורבן לשון קרבה, זה קרבה. כשיש קרבה, מדברים. תפילה, ברוך אתה השם, לא ברוך, לא מדברים עליו בנסתר. אתה מדברים עליו כדבר של רעהו. הוא מוכן, הוא מוכן. הוא כזה גדול ואני כזה קטן, אבל הוא רוצה להיות קרוב אליי, הוא הרשה לי. הוא הרשה לנו ככה לדבר אליו. יש לך כזה קרבה, אתה קרוב של, אתה קרוב מדרגה ראשונה של הבוס הגדול. יש מה, אם אדם חי את זה טוב בתפילה, יש מצב שאחרי התפילה הולך לחתור? לא. אחרי התפילה הולך לשונא הגדול של האבא שלו, של אמא שלו, אין מצב. אין מצב. זה עבודת התפילה, זאת אומרת. אני לא אומר את זה כי זה כתוב, דברים כתובים, אתם רואים את זה, אני אגיד לך כל המקורות. בקיצור, זה עולם, תפילה זה עולם, זה עולם גדול. עוד לא התחלנו לדבר בכלל, עכשיו איך אומרים, איפה זה כתוב, כל מה שאומר בתוך התפילה, אלוקינו, אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, כל דבר, כל פרט זה עולם, זה אפשר שאתה יודע, זה שעות, לא אני, כי אני לא יודע הכל, אבל לא יודע קצת, אבל לדבר ולדבר, אתם מבינים לבד, הנוסח. אנחנו רק מדברים כאילו, פרומו, מה זה תפילה? להיכנס, אנחנו אומרים, לעולם התפילה. זה עולם גבוה. ואני אומר לך תמיד, כן, זה אמיתי. הגדולים ואנחנו קטנים. יש פה בעיה. זה נכון? אבל גם אדם קטן יכול לא להיות גדול, אבל להיות, איך אומרים, באחוזים. באחוזים באיכות ובאחוזים בכמות, זה אומר. שאני לא חייב עכשיו בתפילה הבאה כל התפילה לכוון, זה גדול עליי. אבל כל פעם שאני נזכר לכוון, מילה. מילה. איזה יופי. למי שלא כיוון אף פעם אף מילה, כל מילה שהוא מכוון זה 100% תוספת. שווה. שווה שווה. חז"ל אומרים, טוב, מעט בכוונה, מהרבה שלא בכוונה. אז גם מעט בכוונה, זה נהדר, זה מצוין. עכשיו, אנחנו לא יכולים עכשיו ללכת מהתפילה הבאה לכוון את כל כוונות הרשש. לא, אנחנו לא שם. כנראה לא נגיע לשם. בסדר, לא כוונות הרשש. כל אחד עם הכוונות שהוא יודע לתת, את הלב שלו. כשיש אבא ויש לו כמה ילדים, המוצלחים והפחות מוצלחים, הטובים והרעים, הוא אוהב את כולם, את כולם באותו מידה. אבא אוהב את כולם, מי שיש לו ילדים יודע את זה. כולם אוהב. ההפך. אם כבר אוהב יותר את הלא מוצלחים, תהיה לחלשים יותר. יותר דואג לתת. אז מי שמרגיש שהוא כזה על הפנים, אז יש לך קרבת אלוקים עוד יותר גדולה, אם כבר. קרוב אליך, תן מה שאתה יודע. תן מה שאתה יודע. לא דורשים לך יותר. דורשים איפה שאתה נמצא, בעולם שלך, על הסולם הגדול, איזה שלב שאתה נמצא, תן. אז לא כל התפילה ולא כל הכוונות. משהו. אם מכולנו, מישהו אחד, בתפילה אחת, פעם בחיים, תפילה אחת, מילה אחת, יצליח לעשות משהו טוב מהשיעור הזה, אז היה שווה שכולנו באנו לעולם. עשינו משהו.